יש לי את הכבוד והעונג לפתוח אירוע מרגש ומכובד זה לציון חתימת הסכם ונותן את החסות הראשית לקבוצת מכבי תל אביב בכדורסל, חברת פלייטיקה, כאשר מעיינים אנו בתולדותיה של חברת פלייטיקה, מוצאים אנו הרבה מאוד מאפיינים שווים ומשותפים העוברים כחוט השני בין שני הגופים. מדובר בקשר ההדוק למדינת ישראל, הזיקה עמוקה לציונות בצד הייצוג הבינלאומי. Hello from Thessaloniki. I want to welcome Playtika, the family of Maccabi Tel Aviv. מדובר באחת מחברות המשחקים הכי גדולות שיש היום בעולם. Life Needs Play זה משהו שכולנו יכולים להתחבר אליו, אין לי ספק בזה. והחזון שלנו בתוך פלייטיקה הוא בעצם ליצור אינסוף דרכים לשחק. ובעצם פה אנחנו רואים את החיבור למכבי. גם מכבי בסופו של דבר רוצים לייצר סיפוק והנאה לאוהדים שלהם. אני חושב שמדובר בשני מותגים ישראלים שהצליחו ברמות הגבוהות ביותר ברמה הבינלאומית. יש פה ערכים משיקים של ווינריות, של מקצועיות.